Black hole summer, won't you come and wash away the rain? Black hole summer, won't you come, won't you come, won't you come? Stuttering, cold and damp, steel the warm wind tired frail. Times are gone for honest men, and sometimes far too long for snakes in my shoes, walking sleep in my youth. I pray to keep Evans and hell away. No one sings like you anymore. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come, won't you come? Black hole sun, won't you come, wash away the rain? Black hole sun, won't you come? לרדיו החברתי הראשון. ערב טוב לכולם, שבת שלום, שעה חצות בדיוק. ברוך הבא לתוכנית הראשונה, בהחלט, שנקראת לפחות ירח, כאן ברדיו החברתי הראשון. לפני שנתחיל לדבר על מה נעשה, איך נעשה, מתי נעשה, יש לנו תוכנית עמוסה וארוכה, אנחנו יודעים מתי אנחנו מתחילים, אבל כרגיל, כמו בשבת בלילה, אנחנו לא יודעים מתי נסיים. השיר הראשון, השיר של אפרים שמיר, אפרים ואסתר שמיר, מתוך האלבום הראשון שלהם. נראה לכם אותו גם למי שאיתנו, למי שרק שומע, יוכל לקלוט אותנו בדיעבד בפייסבוק לייב. בבקשה. זה התקליט, אנחנו נשמע את השיר להיות כוכב, או לפחות ירח. ומכאן גם שם התוכנית שלנו. אפרים ואסתר שמיר, להיות כוכב או לפחות ירח. ברוכים הבאים לכולם. יהיו לנו היום קצת אורחים, נדבר על זה בהמשך. בינתיים, אפרים ואסתר שמיר, להיות כוכב או לפחות ירח. כשהייתי בן 16 וחצי, הייתי מלא בחלומות ללכת סתם יחף עד סוף השמש. לילות שלמים דיבר
ושכולם הלכו והעתיד מאחוריי, ולפעמים בשעות החסד והשקט אני רואה פתאום כיצד ביתי יושבת לקטנה אסתר שמיר מתוך האלבום הראשון שלהם, אבל קפצנו טיפה קדימה ל-73 ואנחנו הולכים טיפה אחורה, וזה הקונספט של היום לפחות. אנחנו נלך, האלבום הראשון שנשמע הוא משנת 70 של זמר אז לא לגמרי אלמוני אבל גם לא לגמרי מוכר, בחור צעיר וחתיך עם קול יפה מלהקת חיל הים, אולי תזהו אותו. אז זה התקליט הראשון שנשמע להיום, נעשה סיבוב משנת 70 ונסיים באורח שלנו, שהתקליט שלו יצא ממש לפני חודשיים שלושה. אז כעת אנחנו נשמע... לא, אתם יודעים מה? בואו קודם נשמע. נראה אם אתם תדעו על מי מדובר. יום שבת, 12 בלילה, אנחנו תמיד כאן ברדיו החברתי, הראשון. על שרפרף של קש יושב, לומר כה זקן חושב, על מי יודע מה חולם בפתח הקפה. מה אומרות הקוביות למרקו, שתי עיניו קבויות רואות איך העולם זורם הרחב מפתח הקפה. מרקו, מה אתה חולם? מרקו, מה אתה חולם? מרקו, מה אתה חולם? מרקו, מה אתה חולם? כוס הערק כמו חלב, תמיד בין אצבעות ידיו, מתמי צהוב סילון אשן בפתח הקפה. על זקנו שלא גולח, שלושה ימים השמש נח, לא התאבק המדרכות עולה בפתח הקפה. מרקו, מה אתה חולם? מרקו, מה אתה חולם? מרקו, מה אתה חולם? מרקו, מה אתה חולם? את ליבו, האם ימתין ומי יבוא, ממה יצחק, על מה יבכה בפתח הקפה. על שרפרף של קש יושב, לומר כה הזקן חושב, רואה את העולם זורם הרחב מפתח הקפה. מרקו, מה
כן, חברים, למי שניחש נכון, בפייסבוק אני רואה אתכם רושמים את התגובות. שלמה ארצי, כמובן, שנת 70, אז בחור צעיר בלהקת חיל הים, מתחיל להתפרסם, בחור פחות או יותר בן 20. והתקליט הזה זה התקליט הראשון שלו, שהוקלט עוד שהוא היה חייל. כמובן שסביבו המאבדים, הכותבים, אני לא זכרתי בעל פה, אבל רשמתי לי, אז אני רק בשביל לתת לכם מושג איך זה להיות בחור בן 20 בלהקת חיל הים, שמקבל סביבו את החבילה הבאה, שימו לב. לחנים. דוד קריבושי, סשה ארגוב, דניאל שליט, נומי שמר, מילים, דפנה אלת, נתן יונתן, אבי קורן. זה מה שהוא קיבל. אם זה הוא התחיל בגיל 20, סך הכל התחלה לא רעה. וזה קורה בשנת 70. התקליט, דרך אגב, נראה ככה. זה שלומקי הצעיר, שם בשנת 70. תקליט שקצת נשכח ולא נזכר לו. לא חומרים שלו אמנם, אבל איזה קול, באיזה תקופה יפה שלו. עכשיו אנחנו נעבור למשהו קצת אחר. עדיין לא לקצת אחרת, זה יהיה אחרי. פשוט משהו קצת אחר. התקליט הבא שנשמע זה תקליט מאוד מאוד מיוחד ומאוד מעניין בעיניי. היה לי היום הזכות לדבר בצהריים בשיחת טלפון עם מקלידן של ההרכב הזה, שהוא גם מוזיקאי ענק שאני מעריץ וגם היה מורה שלי. אז אולי נתחיל פשוט קודם כל מלשמוע. שוב, יהיה נחמד לראות בתגובות אם מישהו יודע מה הוא שומע. בוא נאזין. התקליט הזה משנת 72 או 3, אם אני לא טועה, הוקלט בלייב, בהופעה, באחד המועדונים היותר מעניינים שהיו בארץ בזמנו, תחילת, אולי אפילו תחילת שנות ה-60. תכף אני אבדה את המידע הזה ואחזור אליכם, אבל בינתיים בוא נשמע. ראשית, הג'אז פיוז'ן בישראל. בואו נראה אם אתם יודעים מה אנחנו שומעים. Thank you.
אוקיי, למי שזיהה או למי שלא זיהה, אלה כמובן היו הפלטינה בתקליט הלבן המפורסם, התקליט הראשון, נמצא פה לידי, למי שגם צופה ולא רק שומע, זה התקליט, למי שלא מכיר. אחד אולי התקליטים היותר משונים ומעניינים שהיו בג'אז פיוז'ן האינסטרומנטלי בראשית דרכו בישראל. חבורה של חבר'ה מאוד מוכשרים עם רקעים כבדים, מה שנקרא במוזיקה הזאת, עולים לארץ בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, ולאט לאט מרימים את הרכב הזה שנקרא פלטינה, שמנה בתחילת הדרך שלו הרבה שמות מאוד מאוד מוכרים. היום בצהריים, לצערי הוא לא יוכל לבוא להצטרף אלינו פה, אבל נחום פפרוקוביץ', שהיה הקלידן שלהם השני, רוב הדרך, והוא גם זה שמנגן פה קלידים באלבום הזה, נתן לי היום סקירה היסטורית מטורפת של ההרכב הזה, ואני מעט ילאה אתכם בה, כי בעיניי נורא מעניינת, ותקשיבו מה הוא אומר. דיברנו בטלפון היום אולי 25 דקות, ויכולנו לדבר עוד שעתיים. היה לו מה להגיד, ואם היה זמן לשמוע הכל, הוא גם היה בא, ואולי הוא יבוא בהמשך. אז ככה זה הולך, תראו מה קרה. רומן קונצמן, הבחור שהקים את ההרכב, בתחילת שנות ה-60, עולה לארץ ב-59 ומקים את הפלטינה. השפעות ג'אז פיוז'ן מארצות הברית, הם פותחים בישראל את מה שאפשר לקרוא לו פחות או יותר סצנת הג'אז פיוז'ן הראשונה, הקלטה הזאת, בתקליט ששמענו עכשיו, זה הקלטת לייב מההופעה המפורסמת שלהם במועדון ברברים שהיה בזמנו. זה כבר לא קיים, אבל מאז יש מועדון הג'אז אחרים. תקופה אחרת, סגנונות אחרים, אבל החבורה הזאת בתחילת שנות ה-60 בעצם התקבצו כולם במועדון הזה, ובזמנו בישראל היה אפשר לספור על שתי ידיים את האנשים שידעו לנגן ג'אז בתחילת שנות ה-60, והם מתחילים לעבוד ביחד עם אלון אלוארצ'יק על הבאס בהתחלה, קלפטר על הגיטרה, כן, יעקב נגר היה קלידן, ו רומן, שהוא היה כותב את המוזיקה, ומנגן כלי נשיפה. הם היו להקת הליווי של אריק איינשטיין באותם שנים, וגם של אחרים. ומי שנתן להם את השם הפלטינה בעצם היה אריק איינשטיין, באיזה משחק מילים, אריק הידוע בחדות הלשון, פלטינה, פלסטינה, היה שם איזושהי דחקה שלא לגמרי הבנתי, חייב להודות. אבל זה מה שהיה שם. והם ממשיכים לרוץ ככה ביחד, עד שאלון לצערו הרב, חייב פשוט ללכת שנייה להקים איזשהו הרכב קטן, כברת, ומשם הדברים טיפה מתחילים להשתנות. הנגנים משתנים, הקלידן משתנה, ונחום, שאיתו דיברתי היום, נכנס לתמונה. הם מנגנים ביחד שנה וחצי בהרכב הזה, מבשלים את החומרים, ומגיעים לברברים, להקליט את התקליט הזה ששמענו אותו עכשיו. ב-77 הם מתפרקים. מאז הייתה הוצאה מחודשת של התקליט, היו מופעים של חזרה לעניינים. אבל זה ההיסטוריה של הרכב הזה. הרכב בעיניי מעניין מאוד. כדאי מאוד לשמוע את כל שאר התקליט הזה. ועכשיו אנחנו ממשיכים הלאה, אולי שנתיים קדימה, לרכב אחר. גם הרכב מעניין מאוד שמונה אינסטרומנטליסטים מהמחוננים שהיו פה קיימים. מתקדמים שנתיים אולי או שלוש קדימה, 1974, אתם בוודאי תזהו את החבר'ה שעליהם אני מדבר, אבל בינתיים דיברנו מספיק, בואו נשמע קצת. ברוכים הבאים לתוכנית, לפחות ירח, כל יום שבת. יאללה, נו. לחצות, כאן ברדיו החברתי הראשון. Thank you.
היום נוסעים צפונה לתת שם הופעה, זה רחוק וגם גבוה, אז תלחץ על הדוושה, תדליק את הסיגריה ושתגיע גם אליי, עצור בצד תיקח הילד, תהיה יותר נחמד. לא נמאס לו לספר לי כמה שקשה לחיות, עובדים בשביל הדלק ולא נשאר מזה פרוטר, עזוב עכשיו את הכסף מה ניתן בהופעה, שוב הרגע כששלושתנו על הבמה, בוא ניתן את הנשמה, רק בשביל זה אורייט, חברים, אלה היו כמובן קצת אחרת, ולא יודע אם אתם שמים לב שהצטרף אליי בחור חביב מאוד כאן באולפן, נמצא איתנו, מי נמצא איתנו? אלן. ערב טוב. ערב טוב. מי אתה? אני ניצן, מלהקת מאובן. חברים, שימו לב מי נמצא פה. להקת מאובן, הם להקה של חברים מאוד טובים, שיוציאו השנה אלבום חדש, שאולי נמצא איתנו פה היום גם. יכול להיות. אנחנו נראה את זה בהמשך. בכל מקרה, תענו, כיף שבאת. אנחנו עוצרים פה בכל מיני תחנות. היינו עכשיו בשנת 74. אנחנו נמשיך לעצור בתחנות האלה, ובסוף נגיע לתחנה הסופית, שזה השנה שלנו הנוכחית, השנה שבה אתם הוצאתם את האלבום שלכם. נדבר קצת עליו, נדבר קצת עליכם, נשמע מה התוכניות שלכם, נשמע מה אתם עושים, אולי נראה קטע או שתיים פה על המסך, אולי איזה וידאו, אולי איזה וידאו שאפילו לי יש איזה קשר אליו. יכול להיות. הכל היום, מערפל. היום כבר אין לדעת. בימינו אין שום דרך לדעת. בכל מקרה, בינתיים, תישאר איתי קצת. אני איתך. יש לנו הרבה מה לדבר. אנחנו מתקדמים רק שנתיים קדימה. איך אתה חובב של 76? שנה טובה. שנה טובה? בציר טוב? אני חושב שכן. לבציר טוב אנחנו נגיע אחרי זה, בציר טוב זה 82, אבל בינתיים אנחנו נשמע פה להקה מאוד מאוד שובבה, שעשתה רק תקליט אחד, לצערי. לצערנו של כולנו, אבל בוא נראה. התפוזים עם ניצן דבש ניכר מריח חדרים ניצה בחלון חדרי הציצה את חושי הקיצה ופתאום זרועות וצברים שמש בוקר באה צהריים בא הים הצבע דבש טהור
הדור ההור, כן, הדור ההור, סוף עונת התפוזים, אני וניצה אחוזים, אני וניצה חרוזים. עונת הרחצה עם שירלי, יש מחנק מרח מרחקים, שירלי על החוף שוב לא תשאיר לי, היא אולי תשאיר לי רק צביטה קטנה של מיתרים דקים, הקומץ לשיקות בחול ומלח, שירלי טסה חזרה מחר, לא אני לא בוכה זה רק ממלח, כן, לא אחכה לך, זה סיגר יוצא, מה שזה ניחר, כן, כן, זה ניחר, סוף עונת הרחצה, עם הדמעה של החצה, בתוך השקט שחצה, אותי יציר לי. קצת מתוח חשש מה שממש מה זה דולב, הרופא אישר אמר מתוח, לא צריך ניתוח רק זריקה קטנה, כן וזה חולף, כן כן זה חולף, מחירי סוף העונה התחנה האחרונה, התחנה של עונה מחירי סוף העונה, סוף עונת האהבה, סוף עונת האהבה. אורייט, אורייט. כמובן ששמענו את סוף עונת התפוזים מתוך האלבום סוף עונת התפוזים. תמוז גבירותיי ורבותיי. אלבום אחד ויחיד. עם זה נשארנו. האלבום. נו, קל להגיד האלבום שיש רק אחד. מה היה קורה אם היה להם איזה... הלהיטים הגדולים. כן, אבל תחשוב כמה להקות בכלל לא היו קורות. אם הם היו נשארים ביחד. יש פה בעיה. מצד אחד אנחנו רוצים מאוד, מצד שני הם חייבים לעשות גם קצת דברים אחרים. אבל זה היה כמובן סוף עונת התפוזים, 1976, וכשצריך לעשות סרט על מוזיקה ישראלית וההיסטוריה שלה וזה, וצריך לבחור איך לקרוא לו, בסוף הם מגיעים לזה, לסוף עונת התפוזים. אז אין לי יותר מדי מה להגיד על זה כמובן, כי נאמר על זה כבר הכל, וקטונתי, אבל... על התקליט הבא שהוא טיפה פחות מוכר, אבל בעיניי לא פחות יפה, אם לא הרבה יותר יפה. שוב, נלך בלווייב של השמעה ואז דיבור. מה שכן, שווה מאוד מאוד לשים לב, שמקשיבים לתקליט הזה, לרמה ההיסטרית של והמחשבה על הכתיבה של העיבודים. בחור צעיר, צעיר, צעיר מאוד אז ומוכשר עשה את זה. בחור בשם יוני.
עשה את זה ביחד עם חבר טוב שלו אז, שזה התקליט הראשון שלו. אז אני מה? עדיין לא שלוש, רק חצות ל-34 דקות, אבל השיר הזה מדבר על שלוש. ריח אדמה, שתיקת הקיץ, פסיעות חרישיות מחוץ לבית, רוח חמה, לילות חיברים עובר ושם, לסדות קוצים, נביחה רחוקה, פנס מציר, אור צל חליפות, דממה בעיר. שקט בחוץ, בתים שקטים, פנס רחוב, טריסים פתוחים, קליפות אבטיח מוטלות על החוף, וכבר מאוחר והבוקר קרוב, רדיו פתוח נשמע איזה שיר, שעה שלוש בלילה בעיר. שלוש בלילה בעיר, זה השיר מתוך האלבום הראשון של גידי גוב, כמובן, שהרבה לפני בזק וכל הדברים האלה היה גם זמר ג'אז ענק. ניסן פה שלנו ממאובן, חייב לקפוץ רגע לקנות סיגריות, אז הוא יחזור אלינו קצת יותר מאוחר, כי אי אפשר ככה להתמודד. אז כל טוב, תשיר, תשיר, הכל טוב, תשיר, אנחנו נתראה. בינתיים אנחנו נמשיך הלאה, לשיר הבא ולתקליט הבא. נשארנו פה רק אנחנו ככה לבד, לבינתיים. אבל התקליט הבא זה גם תקליט סופר מעניין בעיניי. תקליט שהיה קשה מאוד להגיע למצב שבו הוא יוצא לאור. בציר טוב. מתקדמים כמה שנים קדימה. תקליט של גידי יצא איפשהו ככה בין כברת וגזוז. אז התקליט הזה כבר לוקח אותנו 4 שנים קדימה. 1982, בציר טוב. התקליט הזה הוא בעצם אוסף של שירים ששני חבר'ה מאוד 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 מוכשרים לוקחים ומחליטים שהם פשוט מלחינים את זה. ובמהלך כמה שנים הם מלווים את יונה בחיים של האמיתיים. וחושבים על זה ביחד, וכותבים את זה ביחד, והם רואים אותה עושה שירה, ועושה את כל מה שהיא עושה, ובכאבים, כמו שהיא גם הייתה הרבה פעמים. והתוצאה הזאת היא מאוד מעניינת. לקח להם הרבה הרבה זמן להצליח להגיע למצב שבו מישהו ירצה לתמוך בפרויקט כזה, סך הכל דבר די מוזר. ובשנת 82, לשדר ברדיו, לשדר בכלל, שירים עם תוכן מיני ותיאורים גרפיים מהסוג שיש בשירה של יונה וולך, זה דבר לא כל כך טריוויאלי, ובכל זאת הם מצליחים לגרום לזה לקרות. אתם תעצו לסלוח לי רגע אחד בזמן שאני שם את המחט בדיוק במקום, זה לא דבר פשוט, וזה חדש לי הנושא, אז שנייה אחת. אני אשתמש בשביל זה בפנס האופניים שלי, חכו.
חושב שיש לנו את זה. אנחנו נשמע מתוך הצד הראשון את השיר השני, שיר עם כותרת קצת משונה, ובואו רגע נקשיב לזה, ואז נדבר עוד קצת. מתוך התקליט בציר טוב, שנת 82, שירים של יונה וולך, אנחנו נשמע את הקטע השני שנקרא כשבאתי לקחת אותה מהעננים. לקחת אותה מהעננים, הייתה ענודה כבר, קולות הקוקו והתנשמת לי הטה באוזנה, שוליין הברות השאיר לנו קור טלטול. אני ידעתי שהייתי פה, אבל ניסיתי, אני ניסיתי. כשבאתי לקחת אותה מהעננים, הייתה ענודה כבר, קולות הקוקו והתנשמת לי הטה באוזנה, שוליין הוורוד השאיר לנו קור טלטול. ג'וליאן הוורוד טבע מסביבי נייר צלופן בסרט אדום. כשבאתי לקחת אותה מהעננים, הייתה ענודה כבר. ג'וליאן הוורוד טבע מסביבי נייר צלופן בסרט אדום. כשבאתי לקחת אותה מהעננים, הייתה ענודה כבר. כשבאתי לקחת אותה מן העננים, הייתה ענודה כבר, קולות הקוקו והתנשמת ליהטה באוזנה, ג'וליאן הוורוד השאיר לנו קור פטלטול. אני ידעתי שהיא טיפול, אבל ניסיתי, אני ניסיתי. ג'וליאן הוורוד טווח סביבי נייר צלופן בסרט אדום. מה אנחנו מבינים מזה? לא נראה לי שיש סיבה לנסות, צריך פשוט ליהנות מזה. אילן וירצברג ושימון גלבץ היו שני החבר'ה ששיתפו פעולה ביחד במשך כמעט 4 שנים, כדי לגרום לחלום המוזר הזה שלהם לקרות. כמו כל שני יוצרים טובים, הם כמובן התקלו בהרבה מאוד לא, אבל בעזרת שני חבר'ה שהיה להם טיפה יותר מילה בזמנו, נקרא לזה בעולם התקשורת, יואב קוטנר מגלגלץ, אמיר אורן ממעריב, מאחורי הקלעים עוזרים להם לדחוף את זה, ואחרי 4-5 שנים של עבודה, בסופו של דבר, ב-82, הם מוציאים את האלבום הזה. אלבום מאוד מעניין, עם מילים מאוד, מאוד משונות ומעניינות, ששווה לשמוע עד הסוף. אולי נשמע ממנו עוד משהו אחרי זה, לא יודע, זה היה נחמד. בינתיים אנחנו הולכים לשמוע כאן שיר נוסף ואנחנו מתקדמים. בעצם אנחנו לא כל כך מתקדמים, זה רק חודש אחר בשנת 82. אנחנו מדברים על להקה שעוברת לתל אביב כדי לעשות את זה בגדול. חלקם כבר לא צעירים כל כך, אבל הם חושבים שזה יכול לקרות. אז את הקטע הבא חלקכם מכירים אולי מהאלבום הזה.
אולי חלקכם מכירים אותו מסרט מאוד אהוב, עליי לפחות, על קוסם עם חלום באפולה, סרט משנת 1997. הביצוע הוא היה של אלי לוזון, אם אני זוכר. אלי לוזון? אלי לוזון. השיר נקרא כמובן גשם. אנחנו מקשיבים ללהקת בנזין. ברחובות כיבו מזמן את הנאום, את נראית לי עייפה, מלך לישון. האור דולק בחדר השני, אבל מישהו דוחה וזה לא עבר עלינו יום קשה מדי.
שלו. אנחנו מתענגים פה על כל, על כל מעבר טופים ועל כל סאונד גיטרה. כמובן שמה ששמענו עכשיו, 24 שעות, להקת בנזין. אלבום, אלבום כדאי, אלבום כדאי, יש פה שירים ש... שכולנו זוכרים מן הסתם עד היום, שירים ש... שיהודה פוליקר מנגן עד היום בהופעות ואנחנו זוכרים אותם, תני לי סיבה, חופשי זה לגמרי לבד, בעיר הזאת, יום שישי, כל אחד פשוט פצצה, פשוט מדהים, פשוט מדהים. דווקא את השיר הזה, הופע כמובן על ידי יעקב גלעד, שכחתי להגיד, דווקא השיר הזה זה אחד השירים היחידים שיעקב גלעד ויהודה פוליקר לא כתבו ולחינו ביחד, זה שיר שיעקב קיץ' אמסלם, יעקב דה קיץ' אמסלם, האחד והיחיד, הגיטריסט הראשון של ההרכב, הוא זה ש... שכתב את זה. אנחנו נעבור ישר לדבר הבא, בלי יותר מדי קשקושים בין לבין. הקטע הבא שאנחנו הולכים לשמוע הוא עליי באופן אישי מאוד השפיע. אני חושב שהוא מאוד שונה בנוף של המוזיקה הישראלית. טווס הזהב, שם טוב לוי. אנחנו מדברים, לאן הגענו? הגענו ל-84, מפה לשם. שם טוב לוי מוציא טווס הזהב, 84.
אוסף של קטעים אינסטרומנטליים שחלקם מכילים גם מילים. שם טוב לוי אמר על תאווס הזהב, על השיר הזה ספציפית. שיר. קורא לזה שיר, זה קצת בעייתי, אבל עדיין נקרא לזה שיר לצורך העניין. שיר עם משפט אחד. משקלים משתנים. מוזיקה מורכבת וכביכול לא פשוטה לעיכול, של יוציא אותה בשנים האלה, שיש ז'אנרים אחרים, אם לומר בעדינות, ששולטים. שנות ה-80. לא ניכנס לפינה הזאת כרגע, שנות ה-80. אולי בהמשך. נקדיש לזה איזה תוכנית ניאון. נעשה איזה תוכנית ניאון. כן, נבוא לפה בחליפות, חליפות אדיבאס. סתם. בואו נעבור לשיר הבא. שיר הבא מכניס לנו נספח נוסף של מוזיקה ישראלית. אנחנו מתקדמים 3 שנים קדימה. בחור שהתגלה אי שם בשנות ה-60 או ה-70 על ידי יפה ירקוני, שהוא שר את פמלה אז באנגלית בפריז, ומאז חייו השתנו מקצה לקצה. כנראה שהוא ידע מה לבקש או מה להביע. שרבי משאלה.
בועז שרבי, גבירותיי ורבותיי, כמובן, משאלה מתוך אלבומו החמישי כבר, יש שם בשנת 87, עברו איזה 16 שנה מאז אותו יום, מאז יום המזל שלו, שם בפריז, שיפה הרקוני התלהבה ממה שהיא שמעה. אני לא יודע מה, כאילו ברמת הפלטפורמה הזאת שבה אני פה משדר, היות שזאת פעם ראשונה, אבל אם מותר להגזים קצת ולהפריז, ולהגיד את דעתי, לא יודע, אולי אחרי זה יהיה איזה backlash. אנחנו באינטרנט, חביבי. אפשר לצפות פה לבקלש, אבל אם על זה אני אקבל בקלש, אז אני מוכן בכל יום. בועז שרבי, נקודה, חד וחלק. אחד הקולות הכי, הכי יפים, הכי נעימים, הכי משמעותיים, הכי, הכי הכל, לא יודע מה להגיד. פשוט אני שומע את זה, אני נגזר. אבל אין מה לעשות, זה אני, לא כל אחד זה אני. אם גם מדברים על גזרויות, יש כל מיני נערות למיניהן. אי שם בשנת 87. שמצבן היה לא פשוט תמיד. לפעמים הם היו, לא יודע. זה מתנה שקיבל ריקי גל ממתי כספי. בוא נשמע. זה יכול להיות גם סרט קולנוע. נער הרזה, שתיער ארוך, חזה כבד. אורך תמות בולטות מאוד, ואף אדום מכל. או קוקאין. עם להקת הרוק ברחוב ליד הפארק, חורף עוד מעט שהם מנגנים. היא לא אוספת כסף, היא יושבת קצת רחוק מהם על מין קופסה שחורה. או שהיא קמה לה פתאום ויושבת פתאום על אבן חדה מחוץ למעגל. לפעמים עם מי שנשאר איתה לבד במקרה. הם לא רוצים ממנה כלום, או לא יותר ממה שהיא נותנת. גם אליהם ריקות מטופשות, היא מחכה למישהו אחר, התגלגלה איתו עד רומא, בחזרה להפיק תקליט ולא אכפת להם כמעט משום דבר.
אלבום ריק גל. אבל אין דבר כזה. כאן לינה, חברים, אלבום ריק גל. נקרא ריק גל. כתב, הלחין, הפיק, איבד, מתי כספי. אנחנו מאוד אוהבים את ריק גל, אבל את הכפפה הזאת שנתפרה למידותיה בדיוק, היא חייבת למתי כספי, זה התקליט. התקליט הראשון, ריק גל, מביא וייב מחוספס, 80s, מערב המכאן, חלומות ארוכים. לא, יש כאן, יש כאן מה לשמוע. יש כאן מה לשמוע. אני אוהב את זה. וייבים של סטיבי ניקס. נקפוץ מיד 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 לאלמה הבאה שאנחנו הולכים לשמוע כאן היום. מתוך התקליט של האנטארקטיקה ב-1989, קורין הלל, שיר מספר 3, צד א', הטבעת נפלה. הטבעת נפלה, גלגלי הענק ביניה הפסיקו לפעול, קרתה תקלה אל החור שנפער בחייה מבלי שתסבול. הטבעת נפלה, לא הכל, היא לוחצת הדעת ולא בדיוק את הכל מגלה, והחור שבתוך הטבעת מה שנשאר כשטבעת נפלה. במקום שבו צל הירח ירד אל הכביש, סמוך וצילה אל הכביש רטוב מתחתיה מבלי שתרגיש, הטבעת נפלה, גלגלי הענק ביניה הפסיקו לפעול, קרתה תקלה אל החור שנפער בחייה מבלי שתסבול. הטבעת נפלה, לא הכל, היא לוחצת עדיין ולא בדיוק את הכל מגלה, והחור שבתוך הטבעת מה שנשאר כשהטבעת נפלה. במקום שבו צל הירח ירד אל הכביש, סמוך וצילה אל הכביש הרטוב מתחתיה מבלי שתרגיש, הטבעת נפלה, גלגלי הענק ביניה הפסיקו לפעול, קרתה תקלה אל החור שנפער בחייה מבלי שתסבול. הטבעת נפלה, לא הכל, היא לוחצת הדעת ולא בדיוק את הכל מגלה, והחור שבתוך הטבעת מה שנשאר כשהטבעת נפלה. גלגלי המכונית הנוסעת גילו את הדרך, הטבעת נפלה, לא הכל, היא לוחצת הדעת ולא בדיוק את הכל מגלה, והחור שבתוך הטבעת מה שנשאר כשהטבעת נפלה. במקום שבו צל הירח ירד אל הכביש, סמוך לצילה אל הכביש הרטוב מתחתיה מבלי שתרגיש,
אוקיי, חברים, עוד שני חבר'ה שחייבים להזכיר כשמדברים על התקליט הזה. הייתה אז לצידה של קורן הלל מפיקה צעירה, לא בתחילת דרכה אמנם, אבל מפיקה צעירה בת 33, יהודית רביץ, שליוותה אותה בתהליך של האירוע הזה, ואני לא יודע, בא לי רק לשמוע את החתיכה הזאת שנייה שוב, אני ממש ממש מתנצל, כאילו, בפני כולם, אבל אנחנו חייבים לשמוע רגע את ארז נץ בסיפארט הזה שם בסוף, מה הוא עושה עם הגיטרה הקלאסית, אנחנו חייבים לשמוע את זה שנייה שוב. רגע, רגע אחד. לדעתי זה תכף מגיע. זה בשליש האחרון. הנה זה. עולה, ארז. איזה צייר. מה זה? בואו ניצן, בואו תחזור עלינו. חברים, כמובן שמענו את הטבעת נפלה מתוך אנטרקטיקה של קורין הלל. מפה לשם התקדמנו קצת, הגענו כבר ל-89. שנת 89, שנה מאוד מאוד מיוחדת. ולא, לא בגלל שזה השנה שבה הגעתי לעולם. סתם, אני לא יודע למה זה שנה מיוחד. לפני 90, שנה אחת. מה קרה ב-90? התחיל עשור חדש, קדם למילניום החדש. מעניין מה שאתה אומר. אתה אומר 10 שנים לבאג 2000. התחלנו לספור 10 שנים. התחלנו לספור 11 שנים לבאג 2000. כן, זה כמובן, כן, כן. אנחנו נשמע שיר אחד אחרון למסע שלנו לערב, אז נעשה קפיצה קטנה קדימה בזמן. אנחנו עוברים לשנה האחרונה לפני שנת המאובן 2018, שבה האלבום הראשון שלהם אפר יצא. אנחנו נשמע עכשיו שיר של בחור שדיברנו עליו ממש עכשיו, לא מזמן, ודיברנו עליו גם מקודם, אבל אולי זה בלתי נמנע. אנחנו מדברים על מוזיקה ישראלית, סביר להניח שהוא נגע בזה באיזשהו מקום. דווקא היציאה הזאת והתקליט הזה זה אחד הדברים הפחות אופייניים לו. הבן אדם מתעסק עם ג'אז, עם דברים שמושפעים מברזיל, עם דברים מסוג הזה, וזה יציאה מאוד מאוד משונה. מתי כספי, מתוך האלבום שירים במיץ עגבניות, שנת 1990, השיר הזה נקרא זוטול. בוא נראה. אך, אני גבר נאה. אך אני בחור גבוה, יש לי קצת שערות בחזה, שלא לדבר על רגליים, ואני חתיך, יש לי קול צרוד, ובגלל זה הבנות אוהבות אותי. אתה כל כך צודק. ועכשיו כולנו ביחד נתפוס ראש בראש ונהיה בזוטול. יוצר אישי. הוא עוד פעם יוצר. אני יודע לכתוב מנגינות, מילים ועיבודים, הכל בעצמי. כשהבנות רואות אותי, הן מתחילות להתרגש, לצרור, למרות את השערות, לעשות פיפי במכנס, ולהתעלף אחת אחת בחצי בבירות. ועכשיו כולנו ביחד. כולנו ביחד נהיה בזוטול, כן, זוטול, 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 כל ההוזן, הוזן, זוטול, כל המיבה, מיבה, זוטול, יהיה
ראש בראש בהוטל, פול טמפרמנט, זוטול. כן, זוטול. אני כותב רק שירים עם מסר. ראש שם כותב. ואף אחד איננה כנגדי גזר. עם הגזר. ויצמן היה מקנה. מי? אני יותר גבוה. משמר. יש לי קול סקסי. אויה. כשאני לוחש כולן צומחות. כשאני צורך כולן נוחשות. יש לי קול אלוהי. ואף פעם נוזל לי ריח רע מבית השחי. ואני יודע הכי טוב לעשות אהבה. ועכשיו אני אקח אותי בידיים. כן, זוטול, זוטול, זוטול. זוטול. מה תגיד על זה? מעניין מאוד. מעניין מאוד, משונה מאוד. תסביר לי איך משכנעים את עד ארצי להוציא תקליט של פחות או יותר תקליט מערכונים וחיקויים. איך עושים את זה כאילו? צריך להיות מתי כספי פחות או יותר, בשביל... צריך את הפרצוף שלו. כן. יכול לשכנע את כולם כנראה לעשות הכל. לגמרי. גם עם הקול שלו, כל כך אדיש, כל כך... לעניין. אנחנו עוברים לתקליט האחרון של הערב. קיבלתי חבילה אתמול בדואר. תתחדש. יש לי הפתעה בשבילך... סתם. כן, עוד לא פתחתי אותו האמת. אני פותח אותך איתכם עכשיו. וואה. תספר לנו בינתיים, בזמן שאני נאבק עם זה, איך כאילו, איך זה מגיע אליי, איך אנשים משיגים את זה, מה זה? אז זה התקליט של מאובן, הלהקה שאני חבר בה, וזה תקליט שעבדנו עליו המון המון זמן, בערך 3 שנים, אולי יותר. תקליט ראשון? התקליט הראשון שלנו. ושלוש שנים עבדתם עליו. כן. אפשר להגיד שאפילו יותר, כי אנחנו מכירים מגיל, חלקנו מכירים מגיל 14, חלקנו מכירים מאי פעם, כאילו, תום ואדם, הבסיס והמתופף הם אחים, אז אפשר להגיד שהם מכירים מאז ומתמיד. אז כמה זמן בעצם הלהקה קיימת? כמה זמן יש דבר כזה מאובן? אז הלהקה תכלס קיימת משהו כמו 4 שנים. 4 שנים. זה התקליט, חברים. אפר של מאובן. אני באופן אישי עשיתי מה שכל אזרח טוב שמכבד את עצמו צריך לעשות. יש להם בדף פייסבוק שלהם לינק, אפשר להיכנס, אפשר לקנות את זה, זה מגיע בדואר צ'יק צ'אק, וזה יופי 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 של תקליט. לפני שאנחנו נשמיע אותו, אני אמשיך להיאבק איתו עוד טיפה. אם תיקח טיפה, נוכל לראות את המסך. בואו ננסה לנסות לעשות פה איזשהו משהו. זה גם פעם ראשונה שלי, פה עושה את הניסיון הזה. מולטימדיה. לגמרי מולטימדיה, אבל... מתי זה היה? קיץ שעבר? קיץ שעבר? לפני שנה. קיץ שעבר לפני שנה, היה לי את הזכות להצטרף להפקה של קליפ, של הלהקה שלכם. יומיים מאוד חמים, אבל מאוד כיפים. ואנחנו, בזמן שאני מנסה לפצח פה את חידת הניילון, בוא נראה חלק אולי מהקליפ הזה ונשמע חלק מהמוזיקה. איך קוראים לשיר הזה? השיר נקרא Material Love. Material Love. זה הסינגל הראשון שיצא מהאלבום והקליפ הראשון גם. הקליפ הראשון והסינגל הראשון מתוך האלבום החדש של מאובן, אפר. בוא נראה קצת ובוא נשמע. כמובן שאחרי התוכנית, או מחר בבוקר, כל הלינקים לכל הדברים האלה, למה שתרצו, בין אם תרצו לקנות את האלבום, בין אם תרצו לדעת מתי הם מופיעים, בין אם תרצו לקבל פשוט לינק של הדבר הזה, כי אתם לא מוצאים אותו בעצמכם, תעקבו אחרי מאובן בפייסבוק, תעקבו באינסטגרם, והחיים שלכם יהיו טיפה יותר טובים. תעקבו אחרינו. הנה זה קורה. Material Love של מאובן. בואו נסתכל קצת. בסוג הדברים שכדאי גם לראות. לא רק לשמוע, מקווה שנצליח לשמוע.
אוקיי, אנחנו לא שומעים את זה כרגע בעוצמה הכי גבוהה, שזה... אתה יודע מה פחות מעניין כרגע? בוא תספר לי רגע על התהליך של ההפקה של פרויקט כזה. אתם, יש לכם איזושהי חברה שעובדת עבורכם, או שאתם עושים את זה באופן עצמאי לחלוטין? האם, איך זה עובד? איך אנשים כמוכם, בני 20 פלוס, מגיעים למצב שבו הם עושים הופעת השקה של האלבום הזה ומביאים מאות אנשים, מוכרים כרטיסים, מצליחים להדפיס ויינל? להדפיס ויינל היום זה לא דבר זול, חברים. צריך בשביל זה קצת גב, ואיך זה עובד? איך עושים את זה? זה פרויקט שלוקח זמן, וזה ממש לבנה אחרי לבנה. זה מתחיל מהופעה בלי אף אחד, רק אנחנו וחברים, וממשיך עם עוד כמה הופעות כאלה, ואז מגיעים עוד קצת אנשים, ושומעים אנשים, ופתאום יש איזה פסטיבל, והופעה יותר גדולה, וחימום ללהקה. ולאט לאט ככה גם השירים יותר מתגבשים, ואנחנו על הבמה, ואיך זה נשמע, איך זה נראה. וכל העבודה הזאת, כל העבודה של להגיע למצב שבו יש לכם את ההופעה הזאת, ויש את הפסטיבל הזה, ויש את ה... והדברים מתחילים לקרות. זה תהליך שאתם עושים אותו ביחד? זה תהליך שיש מישהו שמוביל אותו, ואחרים פשוט זורמים איתו? איך זה עובד? כן, אם לא היינו עושים את זה ביחד, זה לא היה עובד. אנחנו צריכים את כל החמישה, זאת אומרת, יש ארבעה נגנים ויש לנו מנהל, וכולנו ככה ביחד בספינה הזאת, וכל פעם יש מישהו אחר שקצת מנווט אותה לכיוון שצריך, אבל כולם עוזרים לדחוף לאן שצריך, ויש עוד הרבה אנשים מסביבנו שעוזרים לדבר הזה לקרות. חברים, מפיקים... נעזרים בכל מה שאפשר מסביב. לבבות טובים. לבבות טובים. מי החברים שלך להרכב, ומה הם מנגנים, ומה אתה מנגן? אז ככה, החברים הם אדם קלוד וטום קלוד, שמנגנים בס ותופים בהתאמה, הם אחים. צוף משאלי על קלידים, ואני מנגן גיטרות. גיטרות. יפה. קליפ שמאחורינו, זה הקליפ לשיר שאנחנו הולכים לשמוע מהתקליט בפעם הראשונה שמחת נוגעת בו בחיים שלו. זה רגע מאוד מיוחד ואני שמח שאנחנו עושים אותו ככה ביחד. אבל בינתיים נניח לוידאו הזה, או שאתה יודע מה? בוא ניתן לו להמשיך לרוץ ברקע. יסלחו לי אלילי עריכת הוידאו, אני יודע שמישהו עובד על זה נורא קשה, זה לא יהיה בסינק שאתם עשיתם בזה, אני ממש מתנצל. עד שאנחנו נפתור פה את ה... זה הכל, הכל יעבוד. הכל פשוט יעבוד. מוזיקה והוידאו הסתנכרנו מחדש. כן, כן, באופן בלתי מוסבר. פלאי. מוזיקה ווידאו הסתנכרנו מחדש. מה אנחנו רוצים לשמוע? אנחנו נשמע מה שאתה תגיד. יש לנו כאן כמה שירים באלבום הזה? יש באלבום הזה 8 קטעים. 8 קטעים, אוקיי. יש לנו את הצד A, Youth, Material Love. The Future is Behind You. The Future is Behind You. בסינגל השני. גם שיר שאנחנו מנגנים המון. יצא גם עם קליפ. גם, זה הקליפ השני. אולי נראה גם אותו, דווקא קליפ אנימציה מהמם. אני לא יודע מי עשה אותו, נדבר על זה אחרי זה. בינתיים אנחנו נשמע קצת. זה רצועה 3. רצועה מספר 3. The Future is Behind You. מעניין, אוקיי, חברים, אנחנו כאן ברדיו החברתי הראשון, זו הזדמנות להגיד לכם, להוריד את האפליקציה שלנו באנדרואיד או באייפון, יש לכם את אתר האינטרנט שלנו של הרדיו החברתי הראשון, וכמובן בפייסבוק מוזמנים לעקוב אחרינו. אני אהיה כאן כל שבת בחצות, התוכנית לבינתיים. נקראת לפחות ירח, אבל אני לא חושב שזה הולך להשתנות, כי אני דווקא די אוהב את הווייב הזה. בינתיים אני כאן עם ניצן ממאובן, אנחנו הולכים לשמוע צד A, טרק מספר 3, The Future is Behind You, מתוך האלבום החדש שלהם, אפר. Thank you.
יס, חברים. למי שמצטרף עכשיו, אני כאן עם ניצן דנה ממאובן. שמענו עכשיו את הטרק השלישי מתוך האלבום הראשון שלהם שנקרא אפר. הטרק נקרא The Future is Behind You. מה אני מנסה להבין, כאילו, מה אני שומע? זה פסיכדליה, זה רוק, זה מה זה בעצם? מה זה, כאילו, זה דבר שאני מוצא את עצמי שואל הרבה לאחרונה כשאני שומע כל מיני הרכבים. כן. אפילו כשאני מנגן את המוזיקה של עצמי, אני שואל את עצמי, מה זה בעצם? זה רוק, זה ג'אז, כאילו, תגיד לי, כאילו, אתם כהרכב, מה המקומות שמהם אתם שואבים, ואיך אתם, כאילו, איך אתם חושבים שהקהל שלכם חווה את זה, כאילו, מבחינה סגנונית? אז כאילו, המעטפת הרחבה של כל הדבר הזה זה פוסט-רוק. זה איזשהו ז'אנר שהוא כבר לא מאוד צעיר. וברובו הוא אינסטרומנטלי, נוטה להיות אינסטרומנטלי, אבל בפנים, בתכלס, יש הרבה מאוד דברים שאנחנו אוהבים, שזה גם כיוונים יותר כבדים של סטונר רוק, וצדדים יותר פסיכדליים, יותר 60s, 70s כאלה. מי למשל, איזה דברים זה דברים שנגיד שמעתם שהייתם צעירים יותר, ואתם מרגישים שאתם מביאים את זה עכשיו? שמע, גם, אתה יודע, לד זפלין ופינק פלויד, דברים הכי גדולים שכזה שמענו בתור ילדים, והחלום זה להביא איזשהו וייב שמתכתב עם הנצחיות הזאת, כאילו. כן, שמע, עשו שם דברים מטורפים שרק אפשר לחלום על להתכתב עם זה. בסדר, זו התחלה, אבל זו התחלה מדהימה. אם כבר אנחנו בעניין, אז אתם מן הסתם רואים את התקליט פה אצלי ביד, אבל כדי שתוכלו לראות יותר טוב, סתם כי מעניין אותי לשמוע על זה. אתם יכולים לראות את זה גם פה מאחורה, את העטיפה של התקליט. מה זה האימג' הזה? זה אימג' שהגיע אלינו דרך חבר טוב שלי, שאבא שלו הוא אומן, פסל, קוראים לו מירון קדם, וזה עבודה שלו, שהיא בערך בגודל כזה. עשויה מעץ? עשויה מ-MDF, ליתר דיוק. וזה... אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות את זה כל כך ברור כאן על המסך. אני אתקרב עם התקליט שתוכלו לראות, המרקם של הדבר הזה הוא כן, מאוד זה מעניין. זה תבליט. זה בעצם יצירה שנקראת סבתא. יש לו עוד כמה יצירות מאותה סדרה, וחלקן גם מופיעות על גבי הסינגלים שהוצאנו. אם נכנסים לספוטיפיי, אפל מיוזיק כאלה, אז אפשר לראות גם Material Love ו-Future is Behind You. יש להם עוד שתי יצירות אחרות שלו. כן, Future is Behind You זה הקטע ששמענו עכשיו. בוא נציץ קצת בקליפ. יאללה. המאוד מעניין של הדבר הזה. נראה משהו שתלוש מאיזה סרט אנימה לא ברור, סלש לא יודע מה. מי עשה את הדבר הזה? את הקליפ הזה עשו שתי חברות שלנו, זוהר ועניל, ששתיהן אנימטוריות ויוצרות מאוד מוכשרות. שהיצירה האישית של כל אחת מהן היא מאוד מאוד פסיכדלית ומאוד מאוד פותחת את הראש, וזה בעצם שיתוף פעולה של שתיהן. כרגע הן בלונדון, ואולי יביאו את הפסיכדליה הזאת לעוד צדדים בעולם. לא, מדהים, אז היה מעניינת. כן, יש פה הרבה מאוד רפרנסים, והאמת שזה חידש לנו המון. אנחנו רואים את הקליפ שהוא כבר היה גמור, וזה... פשוט שמענו את השיר בצורה שונה לחלוטין כשראינו את הוידאו הזה. יש פה איזה סיפור שלם שאנחנו רק סוג של פסקול למה שנסו פה. כל מיני רפרנסים קצת לקובריק ודברים שאנחנו מאוד אוהבים, אודיסאה בחלל. כן חברים, זה המצב היום. הבן אדם רוצה לעשות מה שקובריק עשה, מה שפינק פלויד עשו. הבן אדם חולם, תנו לבן אדם לחלום קצת. זה נראה, תשמע, זה נראה פגז. זה נראה כאילו כמו GTA לפני הראשון. כאילו אם היה את הראשון, שמסתכלים מלמעלה ואתה גונב את הטנק, אז זה לפניו. זה איזה וריאציה. אבל וריאציה פסיכדלית והזויה. Age of Empires. ממש, ממש. משונה. משונה אבל יפה. משונה אבל יפה. תודה רבה. The future is behind you. זו העטיפה של האלבום. אפר. רגע, סליחה, הכי חשוב. איפה ניתן לרכוש? רוצים לרכוש את האלבום. את האלבום ניתן לרכוש באינטרנט, בבנדקאמפ, ובחנויות התקליטים והדיסקים בארץ. חנויות התקליטים והדיסקים בארץ.
ניצן, התענוג היה פשוט ענק. פשוט ענק, תודה לך ותודה לחברים שלך במאובן. תודה רבה. אנחנו פחות או יותר ללילה סיימנו, לא סיימנו עדיין לגמרי, אני משאיר אתכם עם קטע אחרון שמרמז לנו על מה שהולך להיות פה בשבוע הבא. קטע הזה הוקלט לייב 1992 ביפן. אנחנו נקדיש את שבוע הבא לג'אז, והבחור הזה ששינה לי את החיים קצת, פט מטיני, עם ההרכב המשוגע שלו ביפן, קטע נקרא Third Wind. אני הייתי עמית גולדברג, שיהיה לילה נפלא.
חברות יקרים, אנחנו מתקרבים לשעה 2 בלילה. זה היה פט מטיני עם פרד ווינד, הופעה חיה 1992 ביפן. אנחנו נסיים כאן את הלילה, אבל קודם כל אני רוצה להגיד תודה לניצן דנה שהייתי פה ממאובן. תודה רבה לרדיו החברתי הראשון שמאפשרים לי את הפלטפורמה המדהימה הזאת, תוכנית ראשונה שלי פה. אני אהיה כאן כל שבת בחצות עם התוכנית הזאת. בוא נראה מה יהיה. בינתיים אני נהנה, אני מקווה שאתם גם. תוכנית הבאה אנחנו, כמו שאמרנו, נקדיש אותה לג'אז. זה היה פט מטיני שנתן לנו את האינטרו לאירוע הזה. לא לשכוח, חברים, אפר. האלבום החדש של מאובן. דבר אחד שפשענו וחטאנו, זה שלא אמרנו את תאריכי ההופעות של הלהקה הזאת. הם מופיעים ביום שלישי, ה-25 בספטמבר, במזקקה בירושלים, וממש קצת אחרי זה, באינדי נגב. זה המקום להיות בו, חברים. אם יורשה לי, היות שממש רק לפני שעתיים וחצי, שלוש, חזרתי מהאודנה. היה הופעה של חברים מאוד מאוד טובים. אם אני אוכל למצוא את זה עכשיו, אני אספר לכם גם על זה, אבל אם אני לא אמצא את זה, אז יהיה מאוד מאוד מצער. בכל מקרה, באינדי נגב הולכים להופיע עוד להקה, להקה שכמו שאמרתי, חזרתי עכשיו בדיוק מההופעה שלהם. אני פשוט רוצה להראות לכם את זה ויזואלית, אחרת תהיה לנו בעיה. לא, אתם יודעים מה? אני אגיד לכם מה נעשה. היות שאין לדעת מה יהיה שבוע הבא, ואולי בכלל התוכנית הזאת לא תהיה קיימת. זה הזמן לנצל את הפלטפורמה הזאת כדי להגיד לכמה חברים שחזרתי מההופעה שלהם בדיוק עכשיו. הם נקראים הזנבות. חבורה מאוד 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 מעניינת. הם הולכים להופיע גם באינדי נגב. אני חזרתי מההופעה שלהם עכשיו באודנה, שנגמרה ממש לפני שעה או משהו כזה. ואם אני אמצא את זה, אני אוכל להראות לכם בדיוק איפה הם מופיעים או איפה הם בתוכניה. אני לא בטוח שזה הולך לקרות ברגע זה. אבל שנייה אחת, תנו לי רגע אחד. אם תהיו סבלניים איתי, יכול להיות שאנחנו נסתדר. בינתיים, חסות. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. זה הזמן להגיד שכדאי מאוד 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 להוריד את האפליקציה של הרדיו החברתי הראשון. אנחנו מאוד מאוד נשמח, אתם יכולים להזין לנו גם באתר האינטרנט של הרדיו החברתי. אנחנו נגיע לזנבות במועד אחר, חברים יקרים, כי אני אגיד לכם מה, אני חשבתי על זה עכשיו. יש לעשות הפרדה בין הדברים. צריך לכבד, הם יגיעו, הם יספרו, הם ישמיעו. בדיוק כמו שעשינו פה עם מאובן, לא ככה חפלאפ. אבל רק תהיו עירניים, כשאתם מגיעים לאינדי נגב, יש שתי הופעות שעשו לכם פספס. א', מאובן, ב', טיילס. אז נבות. אני הייתי עמית גולדברג. המון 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 תודה שהייתם איתי היום. ואנחנו ניפגש בשבת הבאה, בחצות. בינתיים, היה לי כיף נורא להיות איתכם. לילה טוב.